בוקר טוב לכולם, יום רביעי, ה-18 לנובמבר, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים נמוכים מאוד היום, ים טוב למתחילים, סופטים, סאפים בעיקר, מי שרוצה לחתור, גלים בגובה 10 סנטימטרים בהתקפות, טמפרטורת המים 25 מעלות, שמש בשמיים, תכלס יום נעים, אחלה שמש יש, אפילו לא חייבים חליפה לפי דעתי. רוחות מזרחיות היום והים הולך להיות פלטה לגמרי, גם מחר יום חמישי, הים פלטה, אין לנו גלים מחר. אבל כל זה הולך להשתנות ביום שישי, כשסערה שלישית נכנסת אלינו והים התחיל לעלות עם רוחות מערביות חזקות. בימים שישי ושבת הים במגמת עלייה שתתחיל משישי בבוקר ותמשיך לאורך כל היום וגם בשבת, אבל הים יהיה די מבולגן, לא תנאים טובים לגלישה. אנחנו מדברים על גלים באזור ה-40 בשישי בערב ואזור החצי בשבת, אבל שוב ים מבולגן, וכנראה שנקבל את הסוול שאנחנו מחכים לו ביום ראשון בבוקר כשהים מסתדר ותהיה רוח מזרחית, אבל זה עדיין רחוק, תמשיכו לעקוב אחרי זה. אני כמובן אמשיך ואעדכן אתכם. אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על כפתור הפעמון כדי שתוכלו לקבל את כל העדכונים וסרטוני הגלישה שאני מעלה בזמן אמת. עלה אתמול סרטון גלישה אחד והיום בבוקר גם סרטון גלישה מרחפן, אז שווה לראות. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.